שלום ענת שקד. שלום וברכה. ברוכה הבאה. ברוכים הנמצאים. אומנית, ציירת, פסלת, ספרי לי על העבודות. אני ציירת ופסלת שנים רבות. יש לנו פה בובה מעיתונים, יש לנו כאן פסל ברונזה, יש פה ציורים שלי. הציור הזה נקרא אלה כנענית. ספרי לי את סיפור חייך. יש פה, זה לגבי השם, ענת הייתה אלה כנענית. הייתה בכנען אלת הפריון והאהבה, לאחר מכן עברה למצרים והפכה להיות אלת המלחמה. ויש פה שילוב של רוח ונפש. למעשה, אני עשיתי לאחרונה חיבור בין היצירה והאומנות שבי. לפן טיפולי. לפן טיפולי, כן. שנים רבות הייתי יוצרת ופסלת, אני עדיין, ועכשיו אני עושה מעבר מהאומנות אל הנפש. אני מחברת בין הצבע, שתמיד ליווה אותי, לבין מקומות מאוד גבוהים בנפש. רגע לפני הטיפול, יש לך גם סיפור חיים וגם גיאוגרפיה מעניינת. את היית גרת בשארם א-שייח? כן, גרתי בשארם א-שייח. ואיך השפיע עלייך המדבר? המדבר היה חלק מאוד משמעותי בכל התנהלות שלי, מול החום, הניקיון המדברי, הבדואים. מאוד שאב אותי ליצירה. הבית היה מרכז לכל החברים שהיו שם ויצרנו בבית, כולם התרכזו במקום אחד. וזה הביא אותי למקום של חלום לפתוח גלריה. וכשעזבנו את שארם, הגעתי ישר לגליל, לכרמיאל, פתחתי גלריה, עבדתי בבית ספר שנים רבות כתפאורנית ואומנית, ולאחרונה פתחתי גלריה, בשש שנים האחרונות, גלריה שהכילה אומנים, ציירים, תערוכות, עולם ענק של... שהיא בכרמיאל. שהיא בכרמיאל. תוך כדי הוראה ויצירה התחברתי לפן האנתרופוסופי, כלומר חיפשתי ציור אנתרופוסופי. אני שומעת המון את המילה הזאת, מה עומד מאחוריה? האנתרופוסופיה היא תורה, למעשה היא סוג של פסיכולוגיה הוליסטית, שמספרת על חלוקת החיים ל7 שנים. כל 7 שנים מתפתח בנו חלק אחר באישיות, והחיים מתנהלים לפי התפתחות 7 השנים האלה. מתוך השנים האלה אני מטפלת באנשים, כשאני מכניסה את הצבע, את האנתרופוסופיה וגם את הפסיכולוגיה האלטרנטיבית. זה חיבור מאוד מעניין של 3 שלבים, שאני מתאימה את הטיפול לאדם שנמצא מולי. מה זה אומר פסיכולוגיה אלטרנטיבית? את אומרת, זה כלאחר יד? כן, זאת אומרת... בואי ניכנס לזה. אוקיי, נדבר על חוכמת הלב. אנתרופוסופיה, אנתרופוס, זה אדם, סופיה חוכמה. חוכמת האדם, חוכמת הלב. כשמתוך הנפש העמוקה מתפתחים החיים ומשתלבים יחד עם הגוף הפיזי. יש כפרים אנתרופוסופיה. אנתרופוסופיה היא עולם שלם, זה תחום עולמי. ידוע באנגליה גם, יש כפרים אנתרופוסופיים, יש מזון אנתרופוסופי, יש בריאות אנתרופוסופית. מה זה מזון אנתרופוסופי? אני מעדיפה להישאר בתחום הרוחני ולא להיכנס למזון, כי זה לא התחום שלי. זאת אומרת, למשל, ניכנס לשביעון של גיל 21 עד 28. זה שביעון שהתודעה חודרת לגופים. כלומר, מה שקורה בשביעון הזה זה רמז לבאות. אוקיי? בין גיל 21 ל-28 בעצם זה הגיל שמעצב אותנו. בדיוק. ואת רואה שינוי אומנותי אצל אנשים... גם. למשל, מגייסים חיילים בגיל 18. אם היו מגייסים בגיל 21, אני משערת שלא היו רוצים להתגייס. כלומר, יש איזו השפעה מאוד עמוקה לחלוקת החיים ל7 שנים. או למשל השביעון של גיל 29, 7 כפול 7. בשביעון הזה, רודולף שטיינר, שהוא פילוסוף אנתרופוסופיה, אומר, העבר נפרד מאיתנו, העבר מת. כלומר, אנחנו מתחילים למעשה חיים חדשים. אנחנו משילים וילונות, והרוח נפתחת למקום חדש. אנחנו מתחילים משהו חדש. ויש גם, תשימו לב שבגיל הזה יש המון שינויים בחיים. כלומר, וילונות יורדים ויש פתח להתחלות חדשות. ענת, את מעבירה המון סדנאות, כן. ובסדנאות את משלבת בין אומנות לבין האנתרופוסופיה, לבין הטיפול. כן. איך זה קורה? מה קורה בסדנה? אם למשל נדבר על ציור אנתרופוסופי, אנחנו מתחילים לעבוד עם צבעי מים, כשהאדם שנמצא מולי פשוט משחק עם צבעי המים, יש שכבה על שכבה. ובתוך השכבות של הצבע אנחנו מגלים הרבה מאוד דמויות, אנחנו מגלים סיטואציות, מצבים, למשל, ניתן דוגמה,
מישהי שעבדתי על ציור איתה, פתאום גילינו בתוך הציור כף יד עם אצבע מאיימת, ומסתבר שהייתה לה זוגיות עם בן זוג שכל הזמן איים עליה, וזה ממש בא לידי ביטוי בציור. היא התכוונה לעשות את זה או שזה יצא? היא ממש לא התכוונה, היא התכוונה לצייר כלב, וזה מה שיצא לה, ואנחנו תוך כזה פתאום חשפנו מצבים מאוד עמוקים שהיא פשוט לא ידעה. ומתוך זה, כן, מתוך זה אנחנו ממשיכים לעולם אחר, כשיש למשל שיקופים, מה שקורה בגיל מסוים, סביר להניח שיחזור בגיל אחר, מה שקורה בגיל 0 עד 7 יחזור על עצמו בגיל אחר, הכל קשור להכל, כלומר המסע הפנימי שלנו מוביל אותנו למקומות מאוד עמוקים והכל מתוך הצבע. אם נתמקד בציור הזה למשל, זה ציור שלי, זה ציור שעבדתי עליו 3 שבועות, אחרי חלום אסטרלי מאוד עוצמתי שהיה לי, בעקבות תפילה על אבי, פתאום התגלה לפניי מגן דוד עוצמתי, והציור הזה הוא בעקבותיו. כלומר, פה יש חיזיון אסטרלי. ענת, תודה רבה. בבקשה. צבעי הנפש, זה פשוט היה מרתק. אני מאוד מאוד מודה לך שבאת אלינו.